שרוק, תספר לנו איך זה להיות כוכב בינלאומי של סרטי קולנוע? תקשיבו לי ותשתחוו, על החיים שלי פה תשמעו. אם תהיו מפורסמים, החיים יראו לכם טיפה שונים. לא מספיק לי משרת אחד, אני צריך טרסר שיעבדו יחדיו. ואם אני יוצא לטיול נחמד, צריך מטוס כדי שהרגל לא תכאב. קצת מים בבקשה. מה זה? זה מים. מה? שום בועות? משרת עומד ליד כל מפתן, לפתוח לבד זה בזבוז של זמן. את כספי אי אפשר לספור, בשוויץ, בגרמניה ובכל האזור. סעודה תכלול 4 מנות והיא תיקח לי 3 שעות. הסטייק עבה מה אעשה איתו, אשלם למישהו שילעס לי אותו. יש לי תואר ותעודה מכל מוסד ואוניברסיטה. אם זה לא מצחיק זה לא נורא, אשלם למישהו כדי שיקרא. אלוהים, למה אני צריך לעמוד כאן? תרימו אותי. זה טוב יותר. ולרקוד. תתחילו לזוז. תנענעו את כל הגוף. כן, זוזו. אני אוהב את זה. אני לא עושה כלום, אבל אתם עושים את זה מצוין. בדיוק. אני חושב שזה לא הוגן, כולם ביבוהים בלי להתחשבן. זה בטח טבעי שהם מגנים, כי כולי מכוסה בתכשיטים. אלה החיים של הסופרסטאר, אתם בטח לא חולמים על כזה דבר. אספור עד 3 ואז חברים, תתחילו לבכות מרחמים. שמישהו ינגב לי את הגבות, אני מרגיש קצת לחות.